יוציא את המשחק הזה לדרך, משחק מספר 2 בפלייאוף. אתמול, ביתר עוקפת את באר שבע, מתייצבת בפסגה, עוד מעט נראה עם באר שבע, חוזרת למקום הראשון, היא תתקוף שמאלה במחצית הראשונה, ליבוביץ' יוציא אותנו לדרך, הוא שופט בפעם השנייה עונה את באר שבע, שפט גם בניצחון החוץ על אשדוד. ועכשיו, דונגו, כדור ראשון, זה של אורן ביטון. זה רושם שבאר שבע משחקת הפעם עם אייבינדר ואורו, שני קשרים אחורים, ועם ממן מתחת לחלוץ חופשי לעשות את הכניסות שלו המצוינות לעומק. מצד ימין מגיע בן ביטון, מעביר את הכדור למרכז, פקארט לא מגיע לזה, שלושה בלמים אמרנו לבני יהודה, וכדור ראשון שמורחק מהרגל של פז בן ארי. העונה שני מפגשים במסגרת הליגה הסדירה, הזכרנו את ה-0-0 בטרנר במחזור ה-17 במושבה, במחזור הרביעי זה נגמר עם 1-0 של בן ארי, שער עצמי של בן ארי, התחילה את אותה התמודדות, והנה כמעט בוזגלו נושא לא מצליח לחטוף את הכדור. גם העונה שעברה שני מפגשים במסגרת הליגה הסדירה, אז בני יהודה כמובן הייתה קבוצה פחות טובה, סיימה בפלייאוף התחתון והפסידה פעמיים כאן בטרנר ונגמר בתוצאה 2-1. יש כאן עבירה? מי שלא מצליח להגיע לכדור הוא אליאל פרץ. מליקסון. הכדור החופשי ש... שבעה באדום בתוך הרחבה מול שמונה של בני יהודה. הנה הכדור ברגל ימין, כדור מסובב, בוזגלו ינסה להגיע ראשון, ביטון ראשון עם הראש, פלסקיס ביציאה קדימה, בוזגלו יגיע לכדור, לא, הכדור הזה בחוץ. בני יהודה מנסה לחטוף את הכדורים ולשלוח אותם מהר לכיוון בוזגלו המהיר, שיש לו את היכולת לצאת באמת למתפרצות במשחק מעבר טוב. הפעם זה לא היה מדויק, אבל ככה בני יהודה תרצה לצאת להתקפות מהירות בזמן שהם חוטפים את הכדור ולנסות להפתיע את ההגנה של הפועל באר שבע. ביטון. באר שבע כובש את העונה רק 43 שערים, הנתון הכי נמוך שלה מבין שלוש העונות האחרונות. עכשיו בוזגלו יוצא קדימה, שיקות פוס של אוהדי באר שבע, כמובן לאו דווקא בגלל מי שעם הכדור. הנה הניסיון שלו לחדור והוא נעצר, אין שם עבירה. יציאה קדימה עכשיו של באר שבע, שזריאן ממתין מצד ימין, הכדור הזה של ממן, וחנן ממן מלקט את הכדור ומאבד אותו. הלחץ של באר שבע עם אורן ביטון. חנן ממן על הדשא ופז בן ארי מקבל אזהרה ראשונה. ליבוביץ' אומר לו, פעם אחרונה שזה קורה. ליבוביץ' שופט בפעם ה-12 העונה משחק בליגת העל. בני יהודה הוא שופט בניצחון על מכבי נתניה 2-1. והנה אבא יעקב כבר עצבני, או דרוך, נקרא לזה דריכות.
חמש הדקות הראשונות, עוד רגע מסתיימות. ביציאה קדימה של בני יהודה, בוזגלו רוצה את הכדור. וואסקיס בא בטענות. לא ברור למה השופט עצר, אם יוצאים למתפרצת ולא עושים גול. בוא נראה למה הוא עצר. חייב לתת יתרון, חייב לתת יתרון. לא ברור למה עצר לבוביץ' את המשחק. יהודה יוצאים להתקפה מסוכנת ויכולים להפקיע שער, לא ברור למה השופט עוצר את המשחק. מוזר. בינתיים אמן, מליקסון מקבל את הכדור. עכשיו זויין מסתובב, ממתין לעזרה, וברגל שמאל מכוון את הכדור. פת במרי בפתיחת משחק ממש טובה. בשלושה ארבעה כתורים שנכנסים לחווה והוא מצליח לירד אותם מחוץ לרחבה. הכדור הזה של ביטון. אל חמיד. לא בדיוק הציוות הקלאסי שחשב עליו ברק בכר בתחילת העונה, אבל הנה דברים קורים. ושני הבלמים שלו הם פנואל טאה ואל חמיד. בינתיים הם הצד החזק שלו, אפשר לומר, באר שבע. הנה ויטור, אבל גם בלי ויטור לבאר שבע יש הגנת, אפשר לומר הגנת ברזל העונה. עדיין ההגנה הכי טובה בליגה. עדיין. כן, כמובן שויטור וצדק היו אמורים להיות השניים הפותחים. כל אחד בסיבותיו שלו לא ישחקו כבר העונה. כדור שהולך לאחור, זובס. כדור אל בוזגלו, לא חודש מזהיר עבור בוזגלו בשני המשחקים האחרונים. הוא לא בהרכב, חזר עכשיו להרכב. הוא התחיל את העונה די טוב, אולי הייתה לו קצת ירידה בכושר, אבל מקבל היום את האימון של אבוקסיס. זה משחק קלאסי בשבילו, כי אבוקסיס רוצה שהיום בני יהודה תצא למתפרצות. הוא השחקן מתפרצות הכי טוב שיש לבני יהודה, זה בוזגלו. כן, אז הנה שני הבעלים, בעלי הקבוצות, אברמוב מצד אחד, ברקת, גם דנילוביץ', ראש העיר נמצא שם, והכדור הזה מצד ימין, של זריאן, כדור לפקארט, שוב פס בן ארי ראשון, אוגו מנסה להגיע. יש שם עבירה. טוב, בוזגלו בינתיים עושה את שלו, שמונה דקות ראשונות. אני חושב שבני יהודה מבחינתה צריכה לתת את הכדורים האלו יותר לנריוס ולסקיס, כי הוא השחקן המטרה שיודע להחזיק את הכדורים, אגב, יודע להוריד אחורה בצורה נבונה ולהוציא את בני יהודה למתפרצות, ובוזגלו צריך להיות השחקן שהולך יותר לעומק, לקבל את הכדור לשטח, פחות לגוף. הכדור של בני יהודה. שמקבל את הבעיטה לחזה, הוא מקדים טוב את הכדור, הוא מגיע נכון לכדור, אבל הוא בחור חזק, הוא התאושש מזה. כדור ארוך אל בוזגלו, אבל ארוך מדי, חזק מדי. אפילו פקארט הופתע. תומש פקארט כבר כבש העונה מול בני יהודה באלוף האלופים. 4-2. גם לואי טאה ווואקמה הבקיעו. גם מוחמד גדיר. בוזגלו וקנדיל הבקיעו בצד השני. ווואקמה אפילו החמיץ פנדל. וזה היה באוגוסט.
אז ארבעה כבשו באלוף האלופים, אבל בליגה הפועל באר שבע, אף שחקן של הפועל באר שבע לא הצליח, כולל האיש הזה, לא הצליח לכבוש מול זובס. רק פז בן ארי קבע שער עצמי. שחקני באר שבע עדיין מחפשים את הרשת. הם משלימים עכשיו 190 דקות. ללא תוספות, בלי שער שכבש אחד מול זובס. והנה הטעות. פרץ טועה, והיציאה קדימה עכשיו, ארבעה בהתקפה הזו, זריאן מסיד את הכדור, אבל נתן לעצמו מקדמה ובזבז את המהלך. תורג'מן. טעות של אליאל פרץ בפס אחורה, בלי להסתכל, מוציא את באר שבע למתפרצת, וזריאן פשוט בקבלת החלטה לא טובה, לא מוסר בזמן. בוזגלו משאיר את הכדור, אין שם, יש שם, יש שם נבדל, בא לי לראות את זה שוב. תמיד נחמד לקבל סיבה טובה, אוהדי באר שבע, כדי לשרות בוז לבוזגלו, אבל בואו נראה האם היה נבדל. נכון. יש נבדל מהלך טוב של באר שבע, כדור בבוזגלו בא לרגל, נריוס ולסקיז הולך לעומק, מהלך טוב של באר שבע, ושל בני יהודה. 0-0, 11 דקות, במשחק הזה. כדור של הוגו, עכשיו ביטון. בינתיים אנחנו לא רואים שום קבוצה שמצליחה לייצר מומנטום. בני יהודה עם שלושת הבלמים פלוס המגנים מצליחה בינתיים למנוע מהפועל באר שבע לפתח את המשחק הרגיל שלה ולהגיע למצבים. מנגד בני יהודה לא מדויקת, אבל מנסה לצאת למתפרצות שבינתיים לא צולחות. הכדור של פרץ מעביר אותו לקנדיל, קנדיל מוריד לאחור. כדור של האורחת, ברק בכר כועס. וליבוביץ' מסמן לו, בחייך ברק, הייתה עבירה. יש פה עבירה. שתי ידיים על הגב שלו. אותה נכונה של השופט. הנה קנדיל. כדור רע. הוא הולך החוצה. בדרך כלל יש לו רמות יותר טובות ויותר מסוכנות לקנדיל. מה, יש פה קרב בין שני מגינים ימניים שמאוד רוצים להיות המגן הימני של נבחרת ישראל, למרות שאלי דסה באזור. אבל אנחנו אולי נראה את קנדיל במשחק בכורה. קרויף לא רצה שיזמינו את השחקנים שלו, הנבחרת. כל אחד והאג'נדה שלו, המוזרה ככל שתהיה. ובכר אגב, כמובן, הפוך לחלוטין. מברך על כל שחקן שמגיע לנבחרת, אמר בכר. מהקבוצה שלי, בינתיים ולסקיס מאבד את ההזדמנות. בני יהודה לא ככה יוצאים למתפרצות. ועכשיו באר שבע יכולה לעלות ליתרון. עם הריכוז של זריאן, מליקסון עושה את התנועה, זריאן לעבר השער, זה הולך לקבוצה. יש לו לזריאן את הכניסה מימין לשמאל לרגל החזקה שלה. חייב להוריד את הגוף טיפה למטה, לייצר בעיטה יותר טובה ממה שהוא יוצר. בעיטה היא חדה וחזקה ויש לו עוצמה בבעיטה, אבל חייב להיות יותר מדויק. הוא היה די חופשי במצב הבעיטה הזה. סוגרים 14 דקות במשחק הזה. בני יהודה עם שלושה ניצחונות בלבד ב-11 המשחקים האחרונים. נעצרה אחרי נובמבר-דצמבר נפלאים. אבל היא בפלייאוף בינתיים, נערה יריבה לגמרי שקולה, למארחת, לאלופה. בן ביטון עם הכדור, מעביר אותו, פקארט לא מגיע. איציק עזוז ראשון. עזוז בדרך כלל, כמובן, מגן ימני,
משחק היום בעמדה של מורי בעצם, בתור הבלם המרכזי. לא, לא, משחק בלם ימני, פס בן ארי. לא, אני רואה אותו דווקא... לא, איציק עזוז בלם ימני, פס בן ארי בלם מרכזי. אוקיי, זה... מגן ימיני, הוא תחילת הקריירה התחיל בתור מגן ימיני. ברור, ברור, אני אומר, לכן היה לי מוזר לראות אותו בין שני הבלמים, בן ארי לחפשי. הוא משחק היום בצד ימין, הוא בזמן, בשנים האחרונות משחק יותר בלם. השנה הוא קצת איבד את המקום שלו בהרכב, אבל כשיוסי אבוקסיס משחק שלושה בלמים, אז לעיתים קרובות הוא חוזר להרכב. הכדור הזה הולך לאיבוד, יהיה של באר שבע. אבוקסיס נראה מאוד רגוע. כן, הוא רגוע, הם עשו עונה טובה בני יהודה, הם בפלייאוף העליון, הם משחקים עכשיו באמת עם פחות לחץ, יוצר בשביל להתקדם קצת ולהשתפר ולנסות עוד דברים. מבחינה טקטית, בני יהודה הסטייל של העונה הזאת, עכשיו הם באמת משחקים על מיקום. באר שבע משחקת על שער, היא רוצה להבקיע אייבינדר, בינתיים לא דומיננטי במשחק של באר שבע. אורן ביטון מצד שמאל, שוב מחפשים בהגבהה את פקארט ו... זריאן כבר התכונן לחצי מספרת, יש כאן קרן. אורן ביטון עם הרמה פנטסטית, זריאן היה צריך לנסות לתקוף את הכדור, הוא היה קצת רחוק בשביל לעשות מספרת, לנסות אולי ללכת אפילו עם הראש, אבל חיכה לכדור, ואז הייתה סגירה טובה שם. בינתיים יעלה כדור הקרן. הנה זה בא, מליקסון, זלובס לוקח כדור ראשון, עוד ניסיון, עכשיו בוזגלו, קשה מאוד שאתה תוקף עם שניים וחצי שחקנים. שוב מאור מליקסון, כדור טוב, ממן, מאבד, אבל זה מגיע לפקארט, פקארט, חבוץ! חלה ממן, אני לא יודע אם משתלט או שהוא... שזו הייתה הכוונה שלו, להשאיר את הכדור לפקארט. אני חושב שהכדור קצת ברח לו. הוא ניסה לעצור את זה, אבל הכדור הגיע במקרה לפקארט. פקארט בביתת סיבוב יוצאת מן הכלל, אבל מפספסת את הקורה בחצי מטר. שמונה עשרה דקות בטרנר. כדור של אוגו. אלו המקומות שממן צריך לקבל כדור בין הקישור לבין קו ההגנה של בני יהודה, ושם הוא יודע לעשות בעיות לקבוצות היריבות של באר שבע. יש לו יכולת לבוא בין הקווים, גם לדעת למסור, גם לדעת לקבל את הכדור ולהפקיע שערים. שחקן מוכשר מאוד ממן. קנדיל, קשה לראות את בני יהודה מפתיעה במשחק מסודר את ההגנה של באר שבע. קנדיל מנסה להעביר את הכדור הזה לבוזגלו. עכשיו מגיע תורג'מן, האקס. כדור חוץ. בני יהודה תנסה לעשות מה שאף אחת לא הצליחה לעשות כבר שלוש שנים בליגה. בינתיים נבוביץ' רץ ורוצה לבדוק מה שלום קנדיל. וזה משהו לא נעים עבור קנדיל. נראה כאילו מישהו דרך עליו. לא, הנה הוא כאן. קנדיל בחור חזק, בדרך כלל הוא נראה עם פרצופים כאלו, יכול להיות שזה משהו רציני. אבל הוא ממשיך, והוא... אורן ביטון דורך עליו.
גסול. בינתיים פקר, היציאה קדימה של הפועל באר שבע, יציאה נהדרת, יש כאן צהוב ראשון. חנן ממן על הדשא, סתיו פיניש מוצהב. כן, ליבוביץ' קרוב קורא את המהלך הזה ואין יותר צהוב מזה. כדור של אלחמיד. לאחור. אייבינדר. כדור של ביטון. משחרר אותו למליקסון. קנדיל פשוט יעיף את זה גבוה או נמוך ומגיע לאשכנזי. שבוחן עכשיו את מהירות התגובה של אלמוג. של בוזגלו, ובוזגלו כבר שועט פנימה אל תוך הרחבה, מעביר כדור לפנסקיס, שמועד. טורג'מן מנסה להגיע, זה עדיין לא נגמר. פרץ מתחנן לכדור, זה עולה ונוחת לידיים של גיא חיימוב. יופי של התקפה של בני יהודה. אם יוסי אבוקסיס דמיין את ההתקפות שהוא רוצה לראות, זה מסוג ההתקפה שהוא רצה לראות. זה התחיל מקנדיל שלא העיף את הכדור והוציא אותו בתורה מדויקת, ובוזגלו קיבל את הכדור לעומק מיובל אשכנזי, התגבר באחד על אחד על הבלם שלו והגיע למצב באמת פס אוחד יוצא מן הכלל. ובלסקיס לא מחליק שם, יכול להיות שזה נגמר בשער. כן, זו האג'נדה, לא סתם מעיפים כדורים, אלא בני יהודה מנסה לפתח מתפרצות. הקרב הזה, בטבלה הפנימית של ששת הקבוצות של הפלייאוף העליון, בינתיים עוד הרחקה, ווולסקיס מוריד את הכדור. חמיד ראשון. חמיד בא לעזרת ההתקפה, ממן עם הסיבוב. אז בטבלה הפנימית בין שש הגדולות, לבאר שבע יש 12 נקודות, לבני יהודה 8, ולכן חשיבות עליונה לשתיים האלה לקחת נקודות, לא ממש הולך להן העונה מול ארבע אחרות, ובינתיים הטיקי טקה הזה לא עובד יפה, מוזג לא משאיר את הכדור. כדור חוץ לבאר שבע. רבע משחק מאחורינו, קצב נהדר. כן, ובני יהודה נכנסה למשחק בהתקפה הזאת לפי דעתי, והיא מתחילה להאמין שהיא יכולה לצאת למתפרצות מסוכנות. באר שבע מתחילה לשלוח יותר שחקנים גבוה להתקפה, אבל זה יכול להיות לרעתה, כי בני יהודה יכולה להפעיל אותה במתפרצות. הפועל באר שבע הבקיע שני שערים נגד סכנין בשבוע שעבר ושני מצבים נייחים. כן, לא, הרבה מאוד מצבים השנה, הרבה מאוד פעמים השנה, זה קורה דרך כדורי קרן, גם נגד מכבי פתח תקווה ממן כבש בכדור קרן. הנה עולה הכדור. הוגו. חמיד. אייבינדר. רואה את זריאן. הוא מסתבר שאין לו עיניים בגב. יהודה, יופי של הנעת כדור. יש שם דרישה לעבירה או ליותר מעבירה, גם צהוב, אבל אני חושב שלבוביץ' נתן למשחק לזרום, וטוב שכך. פיניש. חמשי לאחור אל בן ארי. הכדור הזה לבוזגלו, בוזגלו יחפש עכשיו את ולסקיס, הכדור עדיין במשחק, הנה בא הכדור! וזאת תהיה קרן. אבל בעצירה של בוזגלו הראשונה הייתה צריכה להיות עצירה לכיוון השער, ולא לכיוון עמדת הקרן, כי אם הוא עוצר לשער אולי הוא הולך לאחד לאחד מול השוער, חבל מבחינתו. שימו לב, הוא ממש לבד. ממש לבד, העצירה הייתה צריכה להיות לכיוון השער. פשוט לא האמין שהוא היה כל כך לבד.
יכול להיות שאם הוא היה יודע לעשות את הסיבוב הקטן הזה, הוא היה בקבוצה אחרת. אתה אומר, הוא לא היה פה. כן. זה ההבדל. אבל לבוזגלו יש הרבה איכויות. הנה עולה כדור הקרן, והנגיחה, נגיחת ההרחקה של אוגו. יש כאן עבירה ביציאה קדימה עכשיו. בוזגלו במשחק, וזה סימן טוב מבחינת בני יהודה. הוא עושה את המצבים שלו באחד על אחד, הוא בא מהצדדים ויודע איך כדורים מסתובבים בתוך הרחבה. בני יהודה בדקות האלו במומנטום טוב. עדיין 0-0, 25 דקות. בטרנר. מליקסון. זה נראה טוב. ביטון למרכז, וזובס לוקח. זה החזקת הכדור, אבל כמו שאנחנו למדים מפתיחת המשחק, זה לא אומר כלום. ראינו את בני יהודה וכמה הזדמנויות מנסה להביך את ברק בחר. והנה רועי גורדנה. אני חושב שכרגע בני יהודה לא פחות מסוכנת מהפועל באר שבע. נזכור, גורדנה גם היום לא בסגל, ואת הריצה הטובה שלה עשתה בני יהודה העונה דווקא כשגורדנה היה פצוע. דווקא השחקן שנחשב בתחילת העונה למנהיג, לשחקן הכי איכותי שלה, והוא פחות בא לידי ביטוי בעונה הזו, גם בשל הפציעה. כן, בגלל הפציעה, אבל בסך הכל הוא שחקן מוכשר וטוב, שהוא מוסיף לא מעט לבני יהודה למשחקים שהוא שיחק, גם היה משחק ברמה טובה. הפציעה קצת הוציא אותו מהעניינים, אבל אני מאמין שבבני יהודה מאמינים ובונים עליו להמשך. ובינתיים, כדור אל אשכנזי. כמעט כמעט מצא עצמו באחד על אחד. הכדור הזה מורחק, אייבינגר וטורג'מן, והכדור של באר שבע. אורן ביטון. בן ביטון עכשיו מחפש את הפרצה. זריאן. זה הולך אל ביטון. ביטון עכשיו מול קנדיל. זה כדור חוץ לבאר שבע. בואו נבחר שחקן מצטיין בפעם הראשונה, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. גבר אמיתי לא מפספס הזדמנויות. אמלמן, כמו שגברים אוהבים. האחים אוזן בפרויקט דייוויד טאוור בבאר שבע, בתכנון אדריכל העל אילן פיבקו. הזדמנות לענות, הזדמנות להתחדש. מרכזי הקניות מול שבע, באר שבע וסדרות. הכדור של אוגו. עוד כדור אל בוזגלו. עכשיו ולסקיס. אשכנזי. עכשיו קנדיל. באר שבע יוצאת קדימה, ממן אל מליקסון, גם פקארד שם, וזריאן בצד השני, מאור מליקסון עוצר, נופל. הייתה נפילה תיאטרלית משהו. פאול חכם של קנדיל. זה היה מתפרצת של מליקסון, שאם הוא מעביר את הכדור לצד שני, זה יכול להיות התקפה מאוד מסוכנת. פאול חכם במיקום פחות מסוכן מבחינת בני יהודה.
רואים את הרומן בין בכר ללייבוביץ' לא פוסק. ובינתיים יש לנו קרן, נדמה לי, כן, אכן קרן. קצת לחץ בבאר שבע, זה משחק שהם רוצים לנצח בשביל לחזור למקום הראשון, הם לא... ביתר ניצחה, קחה אותם בשתי נקודות, ועדכם הניצחון הזה פה היום מאוד מאוד חשוב. כן, בחר גם מסתודד רבות עם לייבה, ועושה פנטומימה עם לייבוביץ'. הוא רוצה לחגוג שער, אז בואו נראה, כדור הקרן, שישה אדומים בתוך הרחבה, וקנדיל מרחיק, וזה יותר טוב מקרן, וגם ההגבהה טובה, והנגיחה הולכת פנימה! ג'ון אגור, 1-0 באר שבע, חצי שעה של כדורגל, והסכר נפרץ, הפועל באר שבע, באיום הראשון הממשי למסגרת של זובס, גם הפקיעה, אמרנו יותר טוב מקרן, אז הנה, כשמקבלים את הכדור ומכוונים בפעם השנייה, גם הראש של ג'ון אוגו מקבל את זה, אומר תודה ומבקיע, יוסי אבוקסיס נראה מוטרד, ויש לו סיבות, 1-0. רואים את הרמה, בן תורג'מן יוצא בצורה איטית לאורן ביטון, לכדור שחוזר לאורן ביטון, ג'ון אוגו מתמקם טוב, עולה יפה, מעל שחקן ששומר אותו. אמרנו, באר שבע חזקה מאוד במצבים נייחים, היא ניצחה את סכנין בשבוע שעבר משני מצבים נייחים, והיום היא נכנסת למשחק בדקות לא טובות שלה, מובילה 1-0 בדקות פחות טובות, ונכנסת חזרה למשחק ומובילה 1-0 פה בטרנר. ג'ונו עם השער השני שלו העונה, ואורן ביטון עם בישול שישי. אורן ביטון, שחקן סופר מוכשר, מגן שמאלי יוצא מן הכלל, צעיר, דינמי, עם רגל רכה ומדויקת. אריק, בישול שישי ב-16 משחקים, זה נתון באמת מדהים. נתון מדהים בשחקן כזה צעיר, ויש לו רגל רכה ומדויקת עם קרוס יוצא מן הכלל, וגם הקרוס הזה היה קרוס מדויק וטוב ויוצא מן הכלל. יופי של שחקן אורן ביטון. והמשחק הזה עכשיו משנה את את האג'נדה שלו מצד שני הצדדים, והם שבע יותר רגועה, ויהודה צריכה לחשב מסלול מחדש. היא צריכה להמשיך כמו שהיא התחילה, כי היא הייתה במשחק והיא סיכנה לא פעם ולא פעמיים את השער של באר שבע. באר שבע לא הייתה במשחק ב-10 דקות האחרונות, והמצב הנייח הזה, הקרן הזאת, החזירה אותה במשחק עם 1-0 פה בטרנום, והמומנטום עכשיו אצל באר שבע. היא תהיה יותר שקטה, פחות עצבנית ויותר אחראית בהגנה. ולבקש מבני יהודה לכבוש מול באר שבע, זו משימה קשה, כי העונה היא לא כבשה בליגה מול באר שבע, והעונה שעברה היא כבשה שער אחד בהפסד בטרנר, שער עצמי של בן ביטון. והפעם האחרונה ששחקן שלה כבש במשחק ליגה מול באר שבע, זה היה לפני 4 שנים, כשאגייב כבש שער מצמק. והאם יהיה כאן משהו כזה שנקרא שער של שחקן בני יהודה? יש עוד הרבה זמן, אבל בני יהודה צריכה לשחק עכשיו קצת יותר קדימה. כן, צריכה אולי טיפה יותר להעיז, אבל היא משחקת בסדר, כי אם היא תאמר יותר מדי, היא תיענש ובשבע תכבוש את השער השני. היא עדיין במשחק, זה רק 1-0, ויהיו לה אותם מצבים לנסות להשוות. היא צריכה פשוט לשמור על משחק הגנה טוב כמו שהיה עד השער הזה, ולהשתדל למנוע מבאר שבע פחות מצבים ליחיד. בינתיים אליקסון משאיר את הכדור, ממן, פעם אחת, פעם שנייה, וזה מורחק. אל חמיד. הם עכשיו יותר רגועים. במחנה המארח. שבת צריכה לנסות להעביר את הכדור מצד לצד טיפה יותר מהר וליצור יתרון על קנדין, לבוא 3-2 בצד באגף בשביל לנסות לפרוץ את המערך הצפוף באמצע של בני יהודה. והנעת הכדור של בשבת קצת איטית מצד לצד. שעה ראשון העונה של ג'ון אוגו בטרנר. את הקודם שלו הוא כבש מול רעננה בחוץ. שעה ראשון בליגה, בסטדיון הזה.
בוזגלו ינסה ולא מצליח לעבור שם את בן ביטון. פקר ממן מסתבך, אין שם עבירה, החלטה נכונה של גל איבוביץ', אבל אליאל פרץ חוגג את החטיפה הזו והכדור כבר לא שלו. הוגו פקר, פקר תוצא מזה יפה, זריאן ממתין לכדור והחילוץ של פז בן ארי, אני לא יודע אם היה נקי אבל זו בטוח עבירה, ויש יתרון, לאיבוביץ' נותן למשחק לרוץ. הנה פתאום אחרי הטעות שהוא עשה בדקה השלישית, אז הוא עושה מה שצריך לעשות. מליקסון מקבל בחזרה, עובר לצד ימין, הייבינדר אל השער, או שלא אל השער. אבל מליקסון עושה פה טעות, הוא עשה מהלך יוצא מן הכלל עם שני דאבלים, תן את הכדור לביטון, היו שלושה שחקנים בתוך הרחבה, וביטון יש לו את הרמות החדות והמסוכנות שלו, הוא חזר לצד אחורה, שנתתי פעולה פחות טובה של מליקסון, מתחיל אותה טוב, פה הוא נותן לביטון, יש לו מספיק שטח להרים את הכדור, שני שחקנים ברחבה. שיחה נוקבת על הספסל של באר שבע בנוגע לשער, נטע. כן, בהחלט. אז כבר חוץ מזה שהשער שחרר פה הרבה לחץ על הספסל, הוא גם גרר איזה ויכוח בין גיא ויזינגר לאמיר נוסבאום, עוזר המאמן. גיא ויזינגר, למי שלא יודע, הוא זה שאמון על התרגילים במצבים הנייחים של הפועל באר שבע, ואחרי שהקרן הוגבעה והוחזרה לקרן, אבל לא יצא החוצה, ובאר שבע המשיכה במהלך שהוביל לשער, היה דיון האם זה נחשב לשער ממצב נייח או לא. כמובן שהכל בחיוך ובהומור. מה שנקרא, צרות של השירים, ו... נו באמת, חבר'ה, אין לכם על מה להתווכח? רשמנו את הוויכוח הזה. בסדר. תמשיכו להתווכח על זה. יש לך פגישה ש... הפעם ליבוביץ' עורך לעבירה, וליבוביץ' אולי צריך גם לתת איזה עזרונת ב... בעניין הזה לטורג'מן. זו גלישה שהיא כבר על גבול הצהוב, כי הכניסה היא מסוכנת. הכניסה מסוכנת. הלך לכדור. הוא נוגע בכדור, אבל הוא עדיין מסוכן. צריך להיות יותר זהיר בפעם הבאה. טורג'מן. ביטון, אל החוץ. בני יהודה רוצה שער שוויון, 8 דקות להפסקה, מחצית טובה בטרנר. הפעם הראשונה, באר שבע כובשת שער. עם שחקן שלה, מול יוסי אבוקסיס העונה. אשכנזי. קנדיל לאחור. אז בן ארי מתחכם. הכדור הזה מורחק. ביטון לאחור. ביטון. טוב, אפשר לסלוח לו אחרי בישול כזה. אור מליקסון. זריאן אל ביטון. הכדור עולה, ממן מנסה להגיע, זובס ראשון. זה כדור ארוך. זה כדור בשביל בוזגלו. בואו נראה את האחד על אחד של בוזגלו. יש שם עבירה? לא. יש, יש עבירה. איזה יופי, בוזגלו שם את הגוף בינו לבין אל חמיד. יודע לקבל את הכדור בצורה טובה, לשים את הגוף בצורה נכונה בשביל להשתלט עליו. ולהשאיר את בני יהודה במשחק ההתקפה שלה כרגע. כן. קיבלו כדור חוץ, והכדור של איציק עזוז. ועכשיו קנדיל, מעביר למרכז וזה מוכן. עזוז. לחץ טוב של באר שבע, אנחנו אוטוטו סוגרים 40 דקות בטרנר, ברק בחר מסביר איך צריך
לקחת את הכדור, איך לשמור עליו. אייבינדר, ביטון לאחור. עבודה הגנתית טובה של בני יהודה, עכשיו יציאה קדימה, פיניש משאיר את הכדור. הולכים אל חמשי. אלסקיס ולייבוביץ' מתחיל מתפרצת של באר שבע. יש ארבעה שחקנים בהתקפה הזו. מעניין איך זה ייגמר, לייבוביץ' מתפלל שזה לא יהיה גול. הכדור הולך, לא מורחק. לייבוביץ' הוציא התקפה מסוכנת לבאר שבע עכשיו. ביטון. נשם לרווחה לייבוביץ'. עכשיו ג'ון אוגו. מעביר את הכדור ימינה. זריאן חייב להיות יותר נייד, שבן ביטון מקבל את הכדור בצד ימין, הוא חייב לעשות תנועה לחסונות לכיוון העומת, להיות אופציה למסירה, ולא לעמוד על הבלם שהוא שומע אותו ולא לזוז. הוגו עשה העברת צד יוצאת מן הכלל במצב הזה. ביטון מגיע לכדור הזה, כדור טוב של מליקסון. אורן ביטון עכשיו, מסיק קרן, קנדיל עם גישה טובה. יופי של שחקן אורן ביטון. יופי של שחקן גם קנדיל. נכון, גם וגם, גם וגם. כן, הם מוזמנים פריים. אין ספק שמגיע להם. הקרן הרביעית של הפועל באר שבע, מליקסון. עם הכדור. תורג'מן. יהודה קדימה? לא, ממש לא קדימה. באר שבע, נתחיל את זה מאחור. אורן ביטון. מחפש את מליקסון, שיהנדס עוד התקפה. זריאן מת לבעוט. אוגו. מליקסון. זה נראה טוב, וזה כמעט בראש של ממן. עוד לא נגמר, אורן ביטון לא מרים עם ימין, כדור של אל חמיד. הרבה ביטחון עכשיו במשחק של באר שבע. אל חמיד ברגל שמאל, מקפיץ את זה לאף אחד. מליקסון ברגל ימין, מעביר את זה, ממן, ממן! וזובס לוקח! זה עוד לא נגמר, עוד ניסיון וזאת תהיה קרן. זובס התחיל לעבוד. ובאר שבע נכנסה למשחק. היה שהיא מובילה 1-0 במשחק. בני יהודה קצת בטיפה, איבדה את הביטחון, איבדה את האמונה שהיא מסוגלת לעשות שער. היא הייתה במומנטום מאוד טוב לפני השער, ועכשיו היא קצת בלחץ מהדקות הטובות של באר שבע. שבעה אדומים ברחבה, אל חמיד מוריד! של זובס פעמיים ולא כלום. הדקה האחרונה מתחילה עכשיו, ודן אייבינדר יודע שזה היה צריך להיות ברשת. עוד מעט נחזור לזה. בינתיים נהודה בדקות האחרונות אריק לא קיימת. אוקיי, היה שהיא ספקת השאר, היא פשוט לא קיימת, מתגוננת, וגם בצורה פחות טובה ממה שעשתה את זה לפני השער. באר שבע מאוד מאוד מסוכנת במצבים הנכים, גם אם זה לא באופן ישיר, בכדור השני והשלישי היא עדיין מסוכנת, והיא לא מצליחה עולם להפקיע שערי שדה רגילים ממהלכים, אבל במצבים הנכים היא עוד רגע מובילה 2-0 פה.
אמרנו, היא עשתה את זה בשבוע שעבר מול סכנין, והיא בדרך לעשות את זה גם... חילת יהודה חשוב לא לספוג עכשיו. בואו נראה את המהלך הזה. שלושה, ארבעה בתוך הרחבה. הנה בא הכדור, וזו קרן, עוד קרן. וקרן, וחצי גול בהפועל באר שבע של החודשים האחרונים. זה מפחיד. אז הנה הרחקה ראשונה מן הקו, שהוגו מנסה. אחרי זה איציק קזוז, אם אני לא טועה. לא, יובל אשכנזי. עכשיו יעלה כדור הקרן של ביטון. אין תוספת זמן, מהלך האחרון במחצית הזו, ליבוביץ' עורק, יופי של מחצית בטרנר. 1-0 באר שבע. כן, באר שבע צריכה להיות מרוצה בסופו של דבר מהחצי הזה, התחילה לא רע, הייתה לה דעיכה, בני יהודה נכנסה למשחק עם 2-3 התקפות מסוכנות מאוד. 1-0 לבאר שבע, והיא במשחק חזק מאוד, והיא הייתה קרובה מאוד לשני. כמו שאבוקסיס אמר גם בדבריו, הוא הרגיש שהוא במשחק, הוא הרגיש שבני יהודה יכולה באמת אולי להוביל ולהיכנס למשחק, והשער הזה פשוט הוציא אותם קצת מאיזון, והם קצת איבדו את הביטחון. אני מאמין שהוא ניסה ליישר את השורות בשיחה עם השחקנים במחצית. ארבעה שערים העונה למתן חוזז. יש לו גם בישול אחד. מאזן לא רע לשחקן שהגיע מליגה לאומית, שנה שנייה, בוגרים, שחקן מאוד מוכשר. ללא ספק. הפועל באר שבע כרגע בפסגה, לפחות עד הודעה חדשה, בשער של בני יהודה. כדור של אל חמיד. כדור של זריאן. לא של כדור אל ביטון, אבל תורג'מן בדרך, תורג'מן מאבד את זה, ועכשיו זריאן מכין, בועט, והכדור אל הגבוה! הזדמנות גדולה לניב זריאן שכל כך רוצה להבקיע. עשה הכל נכון, חוץ מלבעוט קצת יותר נמוך. חוץ מלייצב את הגוף טיפה יותר נכון, וגם טיפה להוריד את הכתפיים קדימה בשביל שהכדור לא יעלה גבוה מעל המשקוף. עיבוד לא אחראי של בן תורג'מן במיקום מאוד מסוכן מבחינת בני יהודה, וכמעט עלה להם בשער. אז פתיחה טובה של באר שבע, מצב ראשון מסוכן ולחץ שגורם שוב, לא גורם לבני יהודה לאבד את הכדור, עכשיו כן. כדורים כאלה אי אפשר לפתח התקפות. זה לא משהו שמעודד את ברק בכר, לגמרי לא, אל חמיד. אל חמיד יש לו פציעה משבוע שעבר. טוב, בואו נבחר מצטיין ואחר כך נתעסק בצרות של בכר. אינסטגרם, ספורט אחת, אולי תזכו בפרס. הרגע הזה שצריך זוג עיניים נוסף, סובארו XV עם מערכת הבטיחות האקטיבית אייסייט. איזה שער חסר אחריות! לא כמו טורנדו. טורנדו טופ, עם 7 שנות אחריות מלאה. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. טוב, אל חמיד ממשיך על הספסל. יושב מרואן קאבה. זו נראית לי האופציה היחידה שיש לבחר. אולי אוגו שירד לשחק מאחור ורדי שיכנס לקישור. לא, זה יהיה קאבה. אם אל חמיד יצא, זה יהיה קאבה. בשבוע שעבר קאבה פתח בקישור, וברגע של חמיד נפצע, אחרי שוויטור יצא בחצי הראשון, אל חמיד נפצע בהמשך, אז קאבה נכנס לשחק בעמדת הבעלה, ועשה את זה לא רע דרך אגב בשבוע שעבר. אפילו די טוב. נטע, אנחנו איתם.
אז לגבי המחצית בהפועל באר שבע, ברק בחר מאוד מרוצה בסך הכל מהמחצית הראשונה. לקראת המחצית השנייה, החשש העיקרי שלו שהשער יתרון הזה יגרום לשחקנים קצת ללכת אחורה, קצת להוריד את הרגל מהגז, אבל כמו שראינו, דרבן אותם ופתחו את המחצית השנייה בלחץ ובדומיננטיות. באשר לסוגיה, מי ימלא את מקומו של חמד חתם אל חמיד במידה ולא יוכל להמשיך? זה יהיה מרואן קאבה, אם בשבוע שעבר זה היה אלתור של ברק בחר, הם ראו כי טוב, הצליח להתמודד בתפקיד הזה, ומעכשיו במידת הצורך הוא ימלא את המשבצת הזו במידה ויצטרכו. טוב, על הספסל של באר שבע, חוץ מרדי וקאבה שהזכרנו, גם דורלו וקוונקה, גיא מלמד, בן סהר שממתין להזדמנות שלו בהתקפה, ודודו גורש שהתרגל להסתכל על המשחק מהספסל ולראות את חיימוב שעושה עבודה טובה ולא זומן לנבחרת, אריק. הוא לא זומן לנבחרת ונראה לי גם שהוא לא אהב את זה. גיא חיימוב שוער מאוד יציב השנה עם אחוז עם הספיגות הכי נמוכות בליגה, פלוס ההגנה הכי טובה בליגה. ציפה מאוד להיות מוזמן, נראה לי שהוא די... ומה אתה אומר? לא עבד. היה צריך? שמע, יש שוערים טובים, אני חושב שהוא משוער טוב ויציב, והגיע לו, אבל אלון חזן חשב שהגיע לאחרים יותר, וזה זכותו, כי הוא המאמן, אבל אין ספק שהוא ראוי להיות בנבחרת. עכשיו זה... חלקנו לחזן מחמאות על המגינים שהוא הזמין. בואו נזרום אותו עם כל מי שהזמין. ובינתיים אנחנו עם ה-1-0 ועם אל חמיד שככה עדיין ממשיך, עוד מעט נראה כנראה את קאבה, אם כן אל חמיד נחזיק מעמד. ובינתיים אנחנו נכנסים רגל וזה יהיה של בני יהודה שבינתיים לא יוצאת מהאלה מאז השאר, כמו שאמר אבוקסיס, כבר 20 דקות. לא קיימת. חוץ מחוזז ליוסי אשר לספסל את יונתן כהן, את שיבוטה, גם את בלילטי, ישמעאל אסורו וירדן שועה, גם אסף רז יושב שם. יש אופציות, התקפיות, בינתיים נכניס אחד. יש לו אופציות טובות מאוד בחלק הכלי, גם שיבוטה וגם יונתן כהן, שחקנים מאוד מוכשרים, יכולת אישית גבוהה, עם בעיטה טובה. ריבל טוב. שחקני שהרבה פעמים פתחו העונה. נכון, נכון. היו שחקני הרכב. גם בו. שבוטו עם 6 שערים, השנה יונתן כהן עם 4 שערים. זה חלק מהרוטציה של יוסי אבוקסיס. כל מי שכנראה נמצא בתקופה ספציפית, בכושר יותר טוב, הוא מקבל את הקרדיט. כואב אגב של חיימוב. רק דיברנו על חיימוב. כן. אסור לנו לדבר טובות על אף אחד. אני מקווה שזה לא משהו רציני. אמוביץ' נותן את ההרצאה לחיימוב ואברמוב בינתיים מסביר לאלונה מה קורה. טוב, יש להם על מה לדבר, זה מה שחשוב. ובינתיים 7:30 במחצית השנייה, 1-0 באר שבע, רחוק מלהיות גמור. בני יהודה במחזור הבא תערך את הפועל חיפה, משחק החוץ הבא שלה היה מול ביתר. תסיים את הסיבוב הראשון של הפלייאוף במשחק בית מול נתניה, במשחק חוץ. במכבי תל אביב. הכל קשה בפלייאוף העליון. ובינתיים תורג'מן עובר, הכדור כבר לא שלו. די זיר. זה לא חלק מהמנדט שלו לעשות סלאלום יותר. הוא הלך, הרוויח את הראשון, הרוויח את השני, בסופו של דבר איבד את הכדור, זה היה
בתחילת התקפה קצת מסובלת, אבל עם נחישות. אבל זה לא הספיק בשביל ליצור מסע מסוכן עבור בני יהודה. ביטון מרחיק את הכדור. בשבוע הבא באר שבע תארח כאן את ביתר ירושלים. כרגע היא מגיעה למשחק הזה, שהיא במקום הראשון. מיד לאחר מכן היא תצא לנתניה, לפגוש את מכבי תל אביב, היריבה הגדולה שלה בעונות האחרונות. אבל בינתיים יש לה בני יהודה על הראש, שלא מוותרת. הכדור לא יצא, יש כאן עבירה, לא. ליבוביץ' אומר תמשיכו. חוזז לא מגיע לכדור הזה. אורן ביטון ממשיך להרשים אותנו ומוציא קדימה התקפה עם אליקסון. ארבעה מול שבעה כבר. בקארט עושה תנועה, הכדור הזה חזק ומגיע לראש של פז בן ארי. חבשי, בני יהודה יוצאת מזה. חבשי פשוט יוצא מן הכלל, יוצא בשקט, בנחישות, תמיד במקום הנכון. עושה התקדמות יוצאת מן הכלל השנה בבני יהודה. אשכנזי שותף בהתקפה הזו את חוזז. השאלה אם בשלב מסוים, מאוחר יותר, יוסי אבוקסיס גם החליט להמר ולוותר על אחד הבלמים. אני חושב שכן, בדיוק חשבתי על זה גם. אני חושב שיוסי אבוקסיס בשלב מסוים הוא יראה שהוא לא מצליח להשוות עם השלושה בלמים, הוא יצטרך טיפה להמר. אנחנו רואים שגם באר שבע פחות יוזמת, יותר משחקת, יותר באחריות, פחות לוקחת סיכונים. ובני יהודה בסופו של דבר תצטרך להעיס יותר בשביל לנסות לחזור למשחק. 10 דקות במחצית השנייה, כדור של בני יהודה, של בן ארי. מחפש ומוצא נהדר על קו ימין את קנדיל. חוזז עושה תנועה, קנדיל מוסר לא טוב. רואים גם במצב הזה שבני יהודה בהתקפה, לדעתי שתי המגנים צריכים להיות גבוה. רואים את קנדיל גבוה ואת בן תורג'מן עומד בחצי, ואז בני יהודה אין לה את האופציה לעשות העברה צד מהירה שיהיה לשחקן גם בצד השני. וזה היתרון שבדרך כלל אתה עושה ליצור שאתה משחק עם שלושה בלמים. תראה את הלחץ של בני יהודה עכשיו, הכדור שלה, פיניש. פיניש צריך להיזהר, יש לו צהוב, ותורג'מן יקבל עכשיו כרטיס. ואני מזכיר לך את מה שהוא עשה במחצית הקודמת, והוא צריך להיזהר. תורג'מן, פשוט בלי סיבה, נכנס בצורה לא אחראית. וביטון. מה זה? כניסה פראית מאוד, על גבול האדום. בוא נגיד ככה, לא הייתי מאשים את ליבוביץ' אם הוא היה שולף אדום. אפשר, כי הכדור לא נמצא באזור בכלל, הכדור כבר לא שם. נכון שזה לא עם הסטופקס קדימה. כן, אבל זה עדיין, הייתה רגל גבוהה. הייתה רגל גבוהה, אם זה רגל בגובה הדשא זה עוד סביר, זה הייתה רגל גבוהה מדי, זה מסוכן. כמו שמלמדים את הילדים לבעוט רגל מלאה, ככה תורג'מן בעד, בקרסול של ביטון, חברו לשעבר. אולי עדיין חברים, אבל לא באותה קבוצה. ובינתיים, הכדור עולה, זובס לוקח בלי בעיה. ויהודה רוצה מתפרצת, עם איזה כלים. עידה חוזז, אשכנזי. אלסקיס מוריד את הכדור, ג'ון אוגלי לוקח. באר שבע פתחה טוב עם התקפה משנה של זריאן, אבל מאז קצת נחה. אולי עכשיו היא תתעורר. זריאן, נבעט מכאן. לא, נכניס כדור, מליקסון. תורג'מן מנקה. זה עדיין לא נגמר. הכדור של ג'ון אגור. אייבינדר. ביטון. הכדור של זריאן. שלוש קנזי. חוזז ממתין לכדור, וזה של ולסקיס. ולסקיס עם סיבוב נהדר. צריך לצאת כאן צהוב. איזה שחקן קיר יוצא מן הכלל ולסקיס. איך הוא יודע לעצור את הכדור לכיוון הנכון, בזמן הנכון, לצפות פה עבירה.
מאוד אוהב את השחקן הזה. שחקן מטרה יוצא מן הכלל של בני יהודה. מאוד חכם. שוב, האמת, גל ליבוביץ' בינתיים שיפוט מצוין. חוץ מהמתפרצת שהוא הוציא את דר שבע, אבל זה לא היה משמעותו. שאלה היו הטעויות שלו, נכון, זה טעות. לא, זה לא טעות, זה לא היה משמעותו, כי זה פשוט... הוא בעט עליו את הכדור, אבל... יכול להיות שהמיקום שלו... לא, אני מתכוון לעצירת המתפרצת. כן. זו הייתה טעות, אבל בתחילת המשחק שהוא לא נתן יתרון. נכון. וזו הטעות היחידה, והיא טעות קטנה. יש כאן עבירה, כדור חופשי. את זה אני רוצה לראות שוב, האם באמת הייתה שם עבירה של ביטון. מה אתה אומר? יש פה עבירה, הוא שם עליו את היד, בוזגלו התמקם בצורה יותר טובה מביטון לכדור הזה, שם את הגב בצורה חוקית, ניסה להסתובב ואז ביטון הרגיש שהוא מאבד אותו ולא מצליח להרוויח את הכדור. ברק בכר עצבני. ואולי הוא יודע למה. בדרך כלל אנדרדוג מבקיע בכדורים נייחים. לא הפעם, לא במקרה הזה. בוזגלו יכול לספק הרמה הרבה יותר חדה. הוא לא צריך איזה כדור קשתי וקל לשוער. הכדור צריך להיות הרבה יותר חד, וגם אם הוא עולה למעלה הוא צריך לרדת בצורה חדה לכיוון השחקנים של בני יהודה. והוא עושה עבודה קלה פה לחיימו עם כדור קשתי שפשוט יצא וכתף אותו. חטיפת הכדור. איש יוצא מזה ומשאיר את הכדור, אבל באר שבע לדעתי צריכה חילוף בקרוב, צריכה לרענן. בני יהודה חזרה להאמין בעצמה וחזרה לשחק קצת כדורגל ולתקוף. תשמע, הייתה כאן התנגשות, אבל נדמה לי שפיניש הוא זה שמסר את הכדור, והגלישה של פקארט הייתה קצת... הוא גלש קצת יותר רחוק ממה שחשב. הנה פיניש מעביר את הכדור, ועכשיו באה הגלישה, כמובן ש... קבל את הברך בגב. נכון, אבל בלי חבל. אין פה עברה, שניהם נזהרו. גם סטאפ פיניש ניסה להיזהר והיא פשוט להגן עצמו והתכווץ. נכון. ופקארט עשה גליץ' שהוא לא פגע בו, הוא לא נגע בו, אבל פשוט סטאפ לא הספיק לעצור ופגע עם הברך בגב של פקארט. רק באחר צריך לחשוב על חילוף שקצת ירענן את השורות בחלק ההתקפי שלו. לא מספיק חדים, לא פקארט היום, לא ממן, אנחנו לא מרגישים אותו. עושה פעולה אולי שניים, אבל... דווקא את זריאן אנחנו מרגישים, לא מדויק אולי בפעולה האחרונה. אבל הוא לא מספיק מדויק בפעולות הסופיות שלו. אבל ממן חזר מפציעה משבוע שעבר שלא שיחק, ציפינו שהוא יהיה טיפה יותר דומיננטי, בינתיים הוא לא מצליח להיכנס למשחק. תשמע, הוא... ברגע שהוא הגיע בינואר, הרבה גבות הורמו האם ממן באמת... בואו נהיה רגע עם ההתקפה הזו, האם ממן יוכל להיות מעמד של הפועל חיפה? והוא לא רק מעמד של הפועל חיפה, הוא אפילו עולה על מה שעשה בפועל חיפה. הוא פשוט הגיע והשתלב בצורה יוצאת מהכלל, כבש שערים, בישל שערים. הפציעה קצת עצרה את המומנטום מבחינתו, אבל אין לי ספק שבאר שבע עשתה רכש שיוצא מן הכלל עם ממן. היד. ג'ון אוגו דורך על היד של קנדיל, כן. הוא מתאושש. איך נשלח את הילד למשחק מול רומניה ככה? אתה יודע לך, הוא מחצית הראשונה הרגל, עכשיו היד. הוא יהיה בסדר. עד המשחק מול רומניה הוא יתחזק, הוא יהיה בסדר. יש לו אופי טוב לילד הזה. בן ביטון. אחת אפס באר שבע, כרגע חולפת על פני ביתר ירושלים במצב הזה. גם מכבי תל אביב מובילה, אז הן מתרחקות מהפועל חיפה, לפחות בשלב הזה. יש עוד זמן. ואם אכן אריק שלוש הראשונות מנצחות, אני חושב שאי אפשר לומר באופן סופי שהפועל חיפה נתנה אחלה עונה, אבל אליפות היא כבר לא יכולה לקחת שבאר שבע תתרחק ממנה. התוצאה בין מכבי תל אביב? כרגע 1-0. 1-0. הפועל חיפה יש לה שנה שבע נשמות. זה נכון, לא, להיות בפער של
8 נקודות מהראשונה, 7 נקודות מהשנייה. אם זה יסתיים ככה זה לא ספק, אבל הפועל חיפה בוא ניתן לה עוד קרדיט עד סוף המשחק. הם לא מעט משחקים חזרו וניצחו. ואנחנו נותנים קרדיט גם לבני יהודה, הכל פתוח. נותנים ונותנים. חיימוב, אל חמיד, מצליח איכשהו להוציא את הכדור, והנה אורן ביטון. ולפתע פתאום יש מתפרצת באדום. זריאן רוצה את הכדור, בצד השני מליקסון חופשי, אייבינדר זריאן, גם בן ביטון שם. זריאן ברגל שמאל, מעביר, מליקסון לא יגיע. היה אפשר להוציא יותר מההתקפה הזו. היה אפשר, ניסיון של לחץ גבוה של בני יהודה לא צלח, ואז הפועל באר שבע יצא למשחק מעבר. זריאן מאוד מעורב בחצי השני, נוגע הרבה בכדור, עושה הרבה פעולות. שוב פעם, הפעולה האחרונה עדיין לא מספיק איכותית ומדויקת. ויש לו את היכולות להיות יותר מדויק ויותר איכותי. חשבתי שאתה מדבר על פדרר, שהוא מדויק ואיכותי, אבל יש לו את היכולות תמיד להשתפר. עוד גמר, אינדיאנואל ספר, דל פוטרו, ינסה לעצור את האיש המופלא הזה. עכשיו יש וטל בין פדרר לזריאן. כן, כן. כל הכבוד לזריאן. אני מפרגן לזריאן. לגמרי, אנחנו מפרגנים. כן, אבל פדרר יש רק אחד. בינתיים, את הפגיעה הזו במליקסון, עוד מעט הוא התאושש, חילוף כפול בבני יהודה שמחפשת לכבוש, יונתן כהן וצ'יבוטה ייכנסו עוד מעט. בכל זאת לכבוש שער מול קבוצה שבחמישה משחקים, כמעט שישה משחקים רצופים, ספגה רק שער אחד, זה לא פשוט. יושב קבוצת ההגנה הכי טובה בליגה. וזה מה שהופך אותה להיות קבוצה קשה, גם בזמנים פחות טובים, היא לא סופגת הרבה, היא מצליחה לעשות הגנה בצורה טובה, וגם אם צריך לנצח את ה-1-0 הקטן או את ה-2-0, הם יודעים לעשות את זה. וקבוצה שלא סופגת תמיד יכולה לנצח. אבל החילוף הבא יהפוך את המשחק הזה לסוג של coast to coast, מהבחינה הזו אבוקסיס הולך להמר כאן. הולך... לפי דעתי הוא יוציא בלם אחד. ועוד שחקן התקפה. כן, ועוד שחקן התקפה. או קישור, אבל... אין ספק שהוא הולך על כל הקופה, צ'יבוטה ויונתן כהן, שני שחקנים התקפיים מאוד מאוד מוכשרים שיכולים אולי פה להחזיר את בני יהודה למשחק. אפשר גם לשאול את לירון. אז כן, אתם צודקים, אכן יוסי אבוקסיס רוצה להפוך את המשחק, הוא מכניס את מאביס צ'יבוטה ויונתן כהן במקומם של אלמוג בוזגלו ופז בן ארי, מה שאומר שהוא מוותר על אחד הבלמים. הוא מנסה להטריף את השחקנים שלו, הוא קורא להם ביחד, הוא אומר בואו תהפכו את המשחק, אני רוצה לראות אתכם לוחצים ורצים קדימה מהר. טוב, אז בסך הכל יש פה עכשיו 4 שחקני התקפה, אם נקרא לחוזז ויונתן כהן גם חלוצים, הם ישחקו בכנפיים. צ'יבוטה ישחק בכנפיים, בכנף אחד. צ'יבוטה נכנס בצד שמאל, כן, חוזז בצד ימין, יונתן כהן ישחק מתחת לחלוץ. נכון, וזה כבר מערך התקפי. סלופר התקפי של אבוקסיס, נשאר לו 25 דקות, הוא הולך על כל הקופה מבחינתו. ב-1-0 יכול להיות שבאר שבע לקראת הסוף קצת יחששו וילכו אחורה ואולי בני יהודה תוכל לנצל את זה. ומה עם בכר? בכר לא בא לו לעשות חילוף? אני חושב שהוא צריך לחשוב על חילוף. הוא מוביל אמנם 1-0 אבל הוא צריך להכניס איזה משהו רענן יותר לחלק ההתקפי. אני לא רואה את הפועל באר שבע בינתיים מאיימת על יותר מדי על השער של בני יהודה בחצי הזה. כדור של ביטון. הכדור יצא החוצה ויש את בני יהודה שמסוגלת להוציא כאן נקודות בטרנר. באר שבע עלתה למחצית השנייה וגומגמת, לפחות מבחינת המצבים. ראינו את זריאן וזהו. מאז בני יהודה, אי אפשר לומר שהיא מסוכנת יותר, אבל היא שווה לבאר שבע. עכשיו היא רוצה. הכדור לא מגיע לצ'יבוטה. תורג'מה. כל החלק ההתקפי של באר שבע לא מספיק חד היום, לא מרוכז, גם פקר שנמצא בתקופה טובה, לא חד, קצת כבד, קצת נראה עייף. הוא חייב לחשוב על לחמם את בן סער וגם ללמד ולחשוב עליהם כאופציה כחילוף לדעתי. הוא מכניס את בן סער, בן סער מכניס עוד מעט. קצת משחק עומק, קצת מהירות. הכדור טוב אל ולסקיס, ולסקיס משאיר את זה! אבל רגל שמאל פוגעת ברגל ימין. ליהודה עכשיו, שמענו את לירון אומרת להטריף מבחינת אבוקסיס, אז כן, ליהודה עכשיו לוחצת ומרגישה שיש מצב כאן, יש מצב לצאת עם שער. ביטרנר, אולי שער שוויון.
יותר לא מדברים. וסקיס, שתה פיניש, כדור מצוין. נתן כהן עושה את התנועה, קנדיל לא הגיע אליו. שתה פיניש בנקר של אבוקסיס השנה בהרכב, מאוד יציב, מאוד יעיל, רץ בהפסקה, מאוד חכם במשחק ההגנה שלו. השחקן הכי חשוב בקישור של בני יהודה תל אביב. באר שבע קדימה, עם חנן ממן. מצד ימין ממתין לו זריאן, ממן רוצה שמאלה. הכדור שלו לא מספיק טוב. בן סער יעלה עכשיו על חשבון פקר. המנח של ממן היה צריך לקרות לפני 3 שניות. זה היה יציאה מאוד איטית וקצת מחשבה איטית. התקפה של באר שבע מאוד איטית במחשבה שלנו. 14,362, וזה המספר. בן סער ייכנס, נטע. כן, אז לספסל פה ברק בכר הקשיב לתחינותיכם שם למעלה ומבצע חילוף. רוצה לרענן, הוא רואה שהקבוצה שלו קצת מנומנמת והולכת אחורה. פקר מפנה את מקומו, בן סער שאיבד את מקומו בהרכב ייכנס במקומו לחוד ההתקפה. טוב, אז בן סער נכנס עכשיו. העונה הזו סער עם 7 שערים, סגן יחד עם רוקם, סגנו של פקר. בסך הכל יש לו 10 לכל המסגרות. חמיד ולוי טאה צריכים לקחת את הכדור הראשון שהכדור הולך לוולסקיס. הוא פשוט מקדים אותם כמעט בכל כדור ארוך שמגיע לכיוון שלו, והם צריכים לנסות להתמודד איתו, או להקדים אותו או לקפוץ איתו ולנסות לקחת את הכדור הראשון, כי הוא היה שחקן שמוציא את בני יהודה להתקפה. הוא מוריד את הכדור בראש, הוא עוצר אותו על החזה, הוא יודע לשחק על הקרקע בצורה נבונה, והוא שחקן שצריך לקבל שמירה צמודה מאוד שהכדור הולך לעבור. הנה חוזז, בתוך הרחבה, וחוזז צריך לדעת למסור, הוא היה צריך לעשות את זה עכשיו. ביטון ומליקסון, מליקסון רוצה את הכדור, אשכנזי עם פעולה טובה, ויהודה לוחצת, מחפשת כאן את העקיצה. הנה שני המוקלפים. לוחצת וזה קורה עד רחבת ה-16, משהו בחלק בשליש האחרון עדיין לא מספיק איכותי, עדיין לא באה פעולה אישית שתכריע את ההגנה של, ותעשה את ההבדל מול ההגנה של באר שבע. אבל יש להם עוד זמן לעשות את זה. עוד 20 דקות. אין שם נבדל? אין שם נבדל. בן סער מול השאר, בן סער! וזובס! מציל את בני יהודה לפחות לרגע, ולא רק לרגע. אשכנזי, בני יהודה תצא קדימה. יופי של משחק יש לנו כאן. אשכנזי מאבד את הכדור, ובאר שבע נתחיל שוב. בשביל זה ברק בכר הכניס את בן סער, לתנועות עומק הטובות שהוא יודע לעשות ולא לגוף. הוא עשה את זה בצורה יותר טובה, אבל ראינו שהוא נכנס והוא עדיין לא בחדות, ואנחנו רואים שהוא בכושר פחות טוב, כי בתקופה יותר טובה בן סער עושה, שם את הכדור הזה ברשת. הנה, שימו לב, בן ביטון, איזה כדור, אין נבדל, תנועה מצוינת. איציק הזאת עוזב פה את בן סער, עושה טעות חמורה, זה מהלך שהבלם חייב להמשיך עם החלוץ, הוא לא יכול לשחק על אופסייד שהקבוצה שלו, הגנה, קו ההגנה עומד כזה גבוה. הוא מגיב באיחור, אבל בן סער עם פעולה לא מספיק חדה מול השער. בכר רצה כבר את ה-2-0, עוד לא, 9-0 באיומים. טוב, קבוצה שלא מאיימת 72 דקות, קשה לה להבקיע שער. קשה לה, גם מול סכנין שהיא הייתה בעשרה שחקנים, היא לא הצליחה לעשות שער שדה. עשתה את שני השערים, היא מצב נייח. אין ספק שבשער מתקשה, שוב פעם, עדיין היא מובילה ועדיין אין. רוב הסיכויים גם שהיא תנסח את המשחק הזה, אבל היא מתקשה בלעשות שערים. מה תגיד על בני יהודה שלא אימה עדיין? בינתיים אייבינדר, זריאן, 5 ממתינים לזריאן, שעדיין אוהב את הכדור, מאוד אוהב את הכדור. כולם אוהבים את הכדור, אבל חלקם גם יודעים למסור אותו. עוד מעט מהרן רבי, יעלה לשחק.
אל חמיד. ברדה בתפקיד המוטיבטור. ביטון רוצה את הכדור. אייבינדר רוצה את סער. בן ביטון. זה נראה טוב מבחינת באר שבע. מליקסון! איזה עולה גבוה! ניסיון טוב. והתקפה טובה. התקפה יפה של באר שבע. כדור נכנס באמצע למליקסון. מרחק מנסה להם על השער. וזה טוב שהוא מהם על השער. כי בפעם הבאה יצאו אותו. בואה יוכל להכניס כדור לשער. אבל יש פה צירוף מסירות יפה של באר שבע. בעיטה חדה. טיפה גבוה מעל המשקוף. נטע, חילוף. כן, אז חנן ממן שעוד מתאושש מהפציעה ולא ממש יכול להשלים 90 דקות הזה שיפנה את מקומו. מרן רדי, שבאחרונה חווה איזושהי ירידה ביכולת, לא כבש מאז אוקטובר, ייכנס עכשיו. מקווים שהוא יצליח לעורר את המשחק ההתקפה ולהכריע סופית את המשחק הזה. יפה אמרת להכריע סופית, כי המשחק הזה לחלוטין לא מוכרע, אבל הבעיה עם ביהודה, שאם היא רוצה באמת להבקיע, קודם כל צריכה לבעוט לשער. היא לא עשתה את זה במשחק הזה. נכון, והיא לא עשתה את זה. היא משחקת יפה, כמו שאמרנו, עד רחבת ה-16. היא לא מצליחה לעשות את המהלך הזה שיכריע, שיעשה את ההבדל. אפילו לבעוט לשער גם קצת מ-16 מטר, מ-20 מטר, לנסות לבחון את חיימוב, כי חיימוב כמעט ולא עמד במבחן היום. ובחר עושה פה חילוף, מכניס את רדי לחזק קצת את הקישור, לעבור ל... ל-4-3-3 הרגיל שלו עם שני קשרים 50-50, רדי, שחקן טקטי שיודע לעשות הגנה. הנה הכדור אל ואסקיס, ואסקיס לא יגיע! אולי היה צריך בנחיתה, בנגיעה הראשונה, להגיע לכדור. היה צריך, אבל... הכדור היה קצת רחוק ממנו, ניסה, זה קצת... אבל תראו כדור שמגיע ליד, יש כאן נקודה. אבל הנה, אנחנו רואים מצד לצד את ההזדמנויות. רבע שעה נותרה, זו רבע שעה שבה באר שבע הכי אוהבת לכבוש. מתוך 43 שערים של העונה, 13 נכבשו אחרי הדקה ה-75. אז ראי עוזרת בני יהודה. ראי עוזרת הזובס, אייבינדר. באר שבע משחקת כדורגל עכשיו. מליקסון, ביטון עושה את התנועה, מליקסון עכשיו רואה, אין שם נבדל, זריאן פנוי, גם סער פנוי, הכדור, אל רדי! הקהל אמר את דברו. קודם כל אנחנו רואים את בני יהודה מתקשה להגן בארבעה. בן תורג'מן שובר פה את עמדת הנמדל. אורן ביטון יוצא בצורה יפה, מרים את הראש, רואה את רדי פשוט לבד. רדי יש לו את כל הזמן שבעולם אפילו לעצור את הכדור ולשאול את זובס איפה הוא רוצה את זה. כדור פוגע לא טוב ועולה מעל השער. מרן רדי היה חייב לעצור את זה, את הכדור הזה. הכדור היה חזק. יש לו בדרך כלל את השלווה הזו, אבל הפעם הוא היה נמהר. הוא משחק פחות בתקופה האחרונה, וזה יכול להיות קצת בגלל זה קצת, הוא פחות חד. והם עכשיו שחקנים שמשחקים פחות בדרך כלל עולים והם פחות חדים. ואנחנו רואים את זה גם את סער במצב שהיה לו, גם את רדי עכשיו. ובאר שבע צריכה את הגולים שלהם אם היא רוצה באמת להכריע את המשחק הזה. אבל באר שבע עושה הגנה טובה, היא בדרך כלל עוד משחק ללא ספיגה. יהודה מחכה ומחפשת את השער! והנה הניסיון הראשון לעבר השער. סוף סוף איום. שיבוטה מוצא את חיימוב מוכן. יהודה במשחק, היא תגיע למצב הזה. אני לא יודע אם היא תעשה אותו בתפקיע, אבל היא תגיע למצב שהיא תוכל להשוות את המשחק. אבל היא צריכה לקוות לא לספוג לפני זה. שמע, הלך למסגרת, הלך לחיבור. שבע פעמים העונה, בני יהודה לא הבקיע. מתוך 26 משחקים בעונה הסדירה. היום בדרך למשחק שמיני כזה. רק ארבעה ברחבה. אבל הכדור ננגח כמעט פנימה! וואו! כמה שקנדיל היה קרוב. אני לא יודע איך הוא החמיץ את זה, הוא פשוט נגח בזה, אני פשוט נגח בגוף של חיימוב, זה היה מצב נגיחה משני מטר. הנה פיניש, מעלה כדור, הכדור לא יצא, שלושה ממתינים לזה, והביתה, עולה גבוה! בני יהודה מאיימת, וזה קורה עכשיו עם בליץ של דקה, שלוש הזדמנויות, והבוקסיס שואל, למה אין לי מזל? אני אמרתי לך שבני יהודה יגיעו למצבים שלהם.
הצדדי לוצר את הכדור, כדור מגיע לחבשי בביתת וולה, חייב להשכיב את הגוף טיפה יותר הצידה בשביל להכניס את הכדור הזה לתוך הראש, שהכדור עולה מעל המשקוף, אבל זה מצב יוצא מן הכלל לחבשי. חייב להשכיב ולבוא מעל הכדור בשביל הכדור הזה, בשביל שהכדור לא יעלה מעל המשקוף. איזה אינסטינקט של חיימוב, איזה כדור הוא לקח. בינתיים, החילוף האחרון של באר שבע, גיא מלמד, יחליף את ניב זריאן. גיא מלמד... חילוף של גיא מלמד וזריאן. באותה עמדה. באותה עמדה, כן. בצד ימין. הוא לא משחק ברגל ימין, אבל גם נראה שחקן מוכשר שיודע לעשות שערים, שיודע לשחק על שטח קטן ומול צפיפות. רק בחר מחפש את השחקן שיעשה לו את ה-2-0 ויגמור לו את המשחק. עדיין בלי שער העונה מלמד. קבע שניים בגביע. בליגה עדיין לא. המדים של באר שבע. אבל יש יריבה ויש כדור חופשי עכשיו לבני יהודה. אנחנו בדקה ה-80 שעוד רגע מסתיימת. יונתן כהן ייקח את הכדור. יונתן כהן יש רגל שמאל טובה וחדש נחה עליו הרוח, הכדור הזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. אז בואו נראה את הרוח ולאן היא נושבת. הנה בא הכדור וזה חוזר לכהן. קודם אמרתי יותר טוב מקרן, אז עכשיו זה יותר טוב מכדור חופשי, אבל פה כהן מבזבז את זה, זה עולה גבוה. הנה ההחמצה של קנדיל שעולה גבוה, חיימוב שם את היד. חיימוב שם את היד, אבל אני חושב שזה יותר החמצה של קנדיל מאשר הצעירה של חיימוב, כי פשוט הוא הגיע לפניו לכדור במומנטום ממש טוב, פשוט היה צריך... מה, חיימוב פשוט, האגרוף היה במקום, זה לא שהוא אפילו הזיז את היד. ועדיין, זה הצלה, אין מה לעשות, הוא היה שם ברגע, בשנייה האחרונה, וצריך לתת לו את הקרדיט. אכן עשינו כך. אשכנזי. ודווקא במומנטום הזה של בני יהודה, באר שבע יודעת לעקוץ, יש כאן דחיפה של אוגו. וההתלהבות הזו של השחקנים של אבוקסיס, תוציא אותם קדימה, וזה אולי מה שרוצה בכר. חפש את הרגע, מתפרצת. בני יהודה שולחת הרבה שחקנים קדימה, בגלל זה גם היא יותר מסוכנת כרגע, אבל היא הרבה יותר חשופה, וראינו את זה במתפרצת הקודמת של באר שבע. הייתה, יש לו צהוב, הוא צריך להיזהר. הכדור של ולסקיס, שום דבר במקרה הזה. בואו נבחר שחקן מצטיין, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. הכדור הוא עגול, ומחסני חשמל, סול! מחסני חשמל. תכונת המוסיקה של ישראל, פרויקט פרי מלודי ברמלה מתחדשת. בן סער, עובר את חבשי. מי ממתין? מליקסון, אבל הכדור של זובס. זובס מוציא קדימה את בני יהודה, הכדור הזה חזק מדי בשביל חוזז. בן סער נכנס טוב למשחק, גם המהלך הזה היה טוב, אבל אם הוא היה מרים את העיניים, הוא היה רואה שזובס מאמר ויוצא מהשאר, ויכול להיות שהוא יכל להפתיע אותו בביתה לשאר. עכשיו באר שבע צריכה להיזהר מנריוס ולסקיס, ששישה מהשבעה שכבש היו בדקות האלה, 80 פלוס. באר שבע רוצה את ה-2-0. הכדור הזה עדיין במשחק. אורן ביטון בדרך כלל מהעמדה הזאת מספק לנו בשעה מצב לבישול. היה לו פה מצב באמת למצוא את גם מלמד בצורה טובה. לפי דעתי הוא היה צריך להרים את הכדור הזה מסובב ולא קשתי. הטכניקה שלו בדרך כלל זה יותר מדויק, וזה יכול להיות בישול. למד, עובר טוב.
עכשיו מעביר למרכז. צ'יבוטה יהיה ראשון. באר שבע בדרך ל-60 נקודות. אייבי דאר, הכדור בחוץ. עוד התקפה מסתיימת, הפועל באר שבע. יופי של בעיטה של אייבי דאר, חותך ימין, המכניס את הרגל בצורה טובה, טיפה מסתובב על הצד החיצוני, אבל אם זה הולך למסגרת זה פשוט ברשת. מרן רדי. קדוש השר. שוב רדי. ולעבד לאחור. רדי מקבל את הכדור. מליסון לידו, הכדור הולך אל מלמד. סער בתוך הרחבה, גיא מלמד עכשיו לא מצליח לעבור. תורג'מן משיג כדור חוץ. אנחנו נכנסים אוטוטו לחמש הדקות האחרונות. שבע רוצה הכרעה, רוצה את ה-2-0. ג'ון אוגור, כדור של מליקסון. מליקסון, איכשהו, הוא נשאר ברגליים האדומות. הכדור של אורן ביטון. הנה בא. כדור לא טוב שלו. הוגו, לאחור. צובס. ושוב בן ביטון. רדי לידו. ביטון מעביר למרכז. מליקסון. מחפש את ביטון. משאיר ביטון. והכדור הזה עולה גבוה. עוד כמעט אחד לבאר שבע. גיא מלמד. כל מליקסון בדקות מאוד טובות מבחינה התקפית בבאר שבע. עשה שני מהלכים, גם המהלך הקודם, גם מהלך עכשיו. נכנס כדור יוצא מן הכלל לביטון. ביטון מצליח להתמקם טוב ולהוריד עם הראש. גיא מלמד עוד פעם, בא מתחת לכדור, במקום לשים את הגוף מעל הכדור ולהשכיב אותו ולהדביק את זה ברשת. התקפה של באר שבע לא מספיק חדה בשביל לשים את הכדור ברשת, ויש להם מספיק מצבים לעשות את זה. ויכולים לשלם על זה בסוף ביוקר. אז בואו נראה, לא הייתה עדיין עם הכדור טעה, משאיר את זה, מליקסון, סער מתחנן, סער מקבל את הכדור עכשיו, משאיר למלמד ברגל ימין, מלמד בשמאל, רדי, זו העמדה שלו, אבל הוא מופל, לא מופל, אומר ליבוביץ'. היציאה קדימה של בני יהודה, שבדקות האחרונות נראית עייפה, אשכנזי מאבד את הכדור, עכשיו מאור מליקסון, מחפש שוב את בן סער, הכדור של סער, רדי. אני מריח את ה-2-0. מליקסון! לא עובר. בן סער במצב הקודם קיבל כדור טוב ממליקסון שהוא יוכל לעצור אותו לכיוון השער, אמנם מרגל שמאל שלו, אבל אם הוא עוצר את זה עם רגל שמאל לכיוון השער, הוא פשוט מגיע למצב של 10-12 מטר מול השוער ויכול להפקיע שער. הוא פשוט עדיף לעצור, לחזור לימין, לשחק קצת שני, ואז זה הפך להתקפה לקצת מסורבלת ואיטית. דקות אחרונות. כרגע המומנטום הוא ברגליים של באר שבע. להכפיל. טוב, אנחנו רואים את בני יהודה. יהודה צריכה לתת את החמש דקות קצת יותר אגרסיבי, טיפה יותר ללחוץ, לנסות לחטוף את הכדור. אין להם הרבה זמן, אם ייתנו עכשיו להניע את הכדור לבאר שבע, המשחק ייגמר. צריכים לנסות לפחות לייצר עוד התקפה שתיים לפני שהמשחק נגמר בשביל אולי להשוות. טוב, אז הקבוצות רצו אותם מרחקים פחות או יותר. אבל אחר כך הבקיע ג'ון אוגו עם אחד השערים הכי חשובים שלו, אחד מהשניים היחידים, אבל בכלל שער ניצחון, פתיחת הפלייאוף ושער קריטי. צריכה לצאת בצורה מסודרת ולא עם כדורים ארוכים בני יהודה. צריכה לנסות לייצר התקפה מסודרת עם הנעת כדור בשביל להגיע למצב. קשה, קשה לבני יהודה, באר שבע, אתה מדבר על אגרסיביות, אז באר שבע עכשיו הרבה יותר מרוכזת.
נראית יותר חזקה פיזית, עוד עם יותר כוח, עם יותר אוויר לרוץ. יושב בני יהודה נראית קצת עייפה. תראה מליקסון, איזו פעולה נהדרת, אבל חמישה כבר ממתינים לכדור, ומליקסון עדיין הולך לבד ומנסה להבקיע, הוא כמעט מצליח. טוב, כמעט כי ראינו כאן את אחד השערים הגדולים של העונה, צ'יבוטה. עובר טוב ומשאיר את הכדור, לחוזז, וסקיס ממתין במרכז, מקבל את הכדור, וסקיס מפוספס! זה עוד לא נגמר! שניים ממתינים לכדור, גם כהן שם, וסקיס, בידיים של חיימוב! איזה רגעים דרמטיים בטרנר, אבל אין שער מצד אחד, יפה, אין שער מצד הכלל, השני. יפה, יוצאת מן הכלל, עושה פעולה אישית מדהימה, הכדור רוחב של וסקיס, בדרך כלל מגיע לזה, הכדור היה טוב, תספס אותו במילימטרים, ועוד פעם הזדמנות של... של בני יהודה, ולסקיס בדרך כלל עושה את הגולים וזה עושה אותם בדקות ה-90, הוא עשה את זה לא מעט פעמים השנה. לא יאומן, איזה מצב לבני יהודה. יוסי אבקסיס באמת צריך למרות את השערות שאין לו. הוא מרת אותם כבר מזמן, אבל... אבל לבני יהודה הגיע פה הגול הזה, הגיע השער הזה, עשו התקפה פשוט מושלמת. הוא צריך למרות את השערות לחיימו, אבל זה שהוא קלט את הכדור. הדקה האחרונה התחילה, ולסקי שיודע להפקיע בדקות האלה, הפעם לא עובד לו, זה עדיין לא נגמר, יש כאן דרמה, טרנר. הפועל באר שבע יודעת שפלייאוף זה באמת סיפור לחזקים, לקשוחים ולקבוצות עם הרבה אופי, ויש לה אופי, אבל אם זה המשחק מול המקום השישי, תאר לך מה מצפה להפועל באר שבע בפלייאוף הזה שהכל פתוח בו. כרגע היא ראשונה, אבל יש תוספת זמן. לבה מניף עכשיו שלט ויש עליו 4 דקות. צ'יבוטה עכשיו, צ'יבוטה מול ביטון, והכדור הזה יהיה של באר שבע. צ'יבוטה שחקן מסוכן, צ'יבוטה שחקן מסוכן עם יכולת אישית, הוא חזק, הוא עושה פה גם מהלך טוב וספק עם... לפי דעתי לא היה קרן, אבל המהלך הקודם שלו פשוט היה יוצא מן הכלל, הוא הוציא את בני יהודה להתקפה ממש ממש מסוכנת. בינתיים הכדור של מלמד. הדקות האחרונות. יש לנו כאן סיום דרמטי, סיום קצבי, הזדמנויות מצד לצד, ומי שיושבים עכשיו במתח אלה אנשי ביתר ירושלים. הם כמעט ראו את עצמם מגיעים לטרנר בשבוע הבא כשהם בפסגה. זה היה כל כך קרוב. ג'ון אגו. תורג'מן, כדור של בני יהודה. אם יש קבוצה שאוהבת את הדקות האחרונות, את תוספת הזמן, זו בני יהודה. תורג'מן. פיניש. 2:30. חבשי. ביטון. שיר את זה לחיימו. אמרנו שבני יהודה תעשה חיים קשים לבאר שבע, והיא עושה לה חיים קשים. עושה חיים קשים. עושה חיים קשים, והיא הולכת אולי להפסיד את המשחק הזה, כי לא נשאר עוד הרבה זמן. אבל היא עשתה פה חיים קשים להפועל באר שבע, היא הגיעה למצבים, היא יכלה באמת להרגיש קצת פספוס מהמשחק הזה. כן, אבל אתה יודע, כשיוסי אבוקסיס היה כאן במחזור ה-17, אז הוא קיבל מחמאות וגם יצא עם נקודה. הפעם הוא יצא רק עם מחמאות, מה זה עוזר? נראה, יש להם 2 דקות עוד, בוא נראה. יכול להיות שהוא יצא עוד עם מחמאות וגם עם נקודות. הוא לא יכול לצאת עם 3, הוא יכול לצאת עם 1. נקודה. בכל מקרה, אנחנו כבר ממשיכים את הספירה. המשחק ה-49 של באר שבע ללא הפסד בטרנר. בליגה כמובן. העונה הפסידה פעמיים באירופה, באצטדיון הזה. אבל בטרנר? אף פעם לא. תורג'מן, כדור של באר שבע, וזה הדבר הכי טוב שהיה יכול לקרות לבאר שבע, שחקן על הדשא. אני בטוח שהייתה פה עבירה. אבל כואב לביטון. נפל אותו, אבל אני לא יודע אם הייתה פה עבירה.
והגיעה הדרמה, עברו בלי שער חובה, ברק בחר נשם לרווחה. זה היה עוד רגיון להרבה מצבים פה שלא... כן, שלא נוצלו, וגרמניה וספרד יגיעו להרבה מצבים במשחק ביניהן. אולי הכנה לגמר המונדיאל המתקרב. יש לנו הרבה אלופות עולם ביום שישי הקרוב וגם ביום שלישי הבא. בשבוע הנבחרות מתכוננים לטורניר הגמר. ובינתיים הכדור בידיים של זובס והיציאה האחרונה להתקפה האחרונה. זובס מוציא את זה קדימה. אשכנזי איכשהו עם הכדור. משאיר את זה לצ'יבוטה. לצ'יבוטה יש את ולסקיס. צ'יבוטה הולך לבד. צ'יבוטה עכשיו מופל. ולבוביץ' לא שורק לעבירה. הוא שורק לסיום המשחק. אבל הוא חייב לתת מסתירה למתן חוזה שהיה לבד. יש כאן כרטיס, יש כרטיס צהוב לצ'יבוטה. המשחק הזה מסתיים. מביס צ'יבוטה אומר, משכו לי בחולצה. לבוביץ' מסיים משחק דרמטי וקצבי, עם הרבה ויכוחים מסביב. איציק עזוז, הקפטן, כועס. והפועל באר שבע, 1-0, שמשאיר אותה בפסגה רגע לפני המשחק מול ביתר ירושלים. ובינתיים יוסי אבוקסיס מבקש מלבוביץ', איך לא נתת לנו עבירה? זה מה שהוא אומר. זובס גם הוא מקבל כרטיס צהוב. עוד מעט אנחנו נראה האם הגיע כאן שקיע לבוביץ' שהיה כל כך קרוב. הנה, הנה, הנה אנחנו רואים את זה. יש פה עבירה, יש פה עבירה. הוא שם לו את הרגל, גם מניח טיפה את היד. למרות שלפי דעתי הוא היה חייב למצוא למתן חוזה שהיה לבד מול השער, ועדיין יש פה עבירה של ג'ון אובו.